בנמל חיפה עגנה לפנות בוקר האונייה הגדולה ביותר שעגנה מעולם בנמל ישראלי. כתבנו יד עלי הלך לראות את הפלא הזה. בנמל חיפה הייתה התרגשות גדולה היום. לפנות בוקר הגיעה אל המקום הישר מסינגפור האונייה מאיבה, האונייה הגדולה ביותר שעגנה מעולם בנמל ישראלי. לא יכולתי לעצום עין, לילה שלם, וזה מרגש ברמות מאוד גבוהות. אורכה של האונייה 300 מטרים, כאורכם של שלושה מגרשי כדורגל, והקיבולת שלה 9,200 יכולות. כל מה שעשינו בשנים האחרונות, לייבש את הים, לבנות את הרציף, להתקין את המנופים האלה שהם המודרניים בעולם, להתקין מערכת תוכנה שתנהל אותם, לרכוש את הגוררים שמסיעים את המכולות, כל מה שאנחנו עושים ועשינו היה למען האונייה הזאת. שדרוג הנמל ובעיקר העמקת תעלת הכניסה אליו הפכו אותו למה שמכונה בהגה המקצועית נמל שטעון. נביא באוניות הגדולות לפה ומפה נפזר אותם בשירותים הקיימים שלנו לארצות שבכל אגן הים התיכון, כמו מצרים באונייה הראשונה, אדריאטי, נמלי אדריאטי באונייה השנייה, זה כבר יעד שני. הנהנים העיקריים, נאמר לנו, כאן יהיו החקלאים שיוכלו לייצא את הסחורה שלהם למקומות מרוחקים יותר. עקב הקיצור בימי ההפלגה, דבר שיחסוך להם בעלויות ויאפשר להם תחרות בשווקים הבינלאומיים.